זה מה שאומרים בעברית, נפתחה לי הלימה. באמצע עבודה, מתרומם לי הקבינה, מתרומם, אני מוריד זרוע, מרים כבל. מרים זרוע, מוריד זרוע, מרים כבל, לא מבין מה נהיה, והוא ממשיך. והוא ממשיך וממשיך וממשיך. והנה, כל הקבינה יצאה, קורונה פיניון נשבר, הקונטרבלנס מגיע לרצפה עוד מעט. מה זה? קונטרבלנס הגיע לזחל. נפתחה על אמא.